לא טוב שלכם חצי שני, חילופים טובים שעשו באמת את העבודה לתיקו, אמנם היה מגיע לכם לנצח חד משמעית לפי חצי שני. נכון, אני מסכים איתך, אני חושב שבחצי הראשון שיחקנו לא טוב, שבא לידי ביטוי במרחקים מאוד גדולים, אפשרנו לביתר להמון המון שטחים ולא נראינו טוב, לעומת החצי השני שכבר לחצנו יותר גבוה, עמוק בתוך המגרש של ביתר, ושחקנו כמו שאני אוהב לראות את הקבוצה, יוזמת, עוד מצב ועוד מצב ועוד מצב ועוד מצב, הצלחנו לחזור מפיגור, שזה מאוד מאוד חשוב, אני חושב שלמרות שאנחנו עשינו הכל כדי לנצח, אז התוצאה, שוב, לקחנו נקודה בפלייאוף הזה שהוא מאוד מאוד קשה, כל נקודה היא חשובה, אבל אני מסכים איתך לחלוטין. לא, אני חושב שהוא, אני לא חושב שהוא נפצע, לא שמעתי דבר כזה. הוא פשוט כבר היה עייף, הוא קיבל מכה במומנט הזה, ולא רציתי לקחת שום סיכון, אז הוצאתי אותו, אבל הוא לא נפצע. שאלה שנייה, שמענו אותך בטלוויזיה לפני כמה דקות, אומר, שש הסתה כנגדך, וממש לפני שתי דקות מעלה הספונסר, אז השיש שלכם אומר, אני מוהר את זה בגלוי, לא הסתה, אני נגדך, אני חושב שאתה צריך ללכת, אני חושב שאתה לא מקדם שחקנים. אז אני אגיד לך, קודם כל, אני לא שמעתי ועבדתי בהרבה קבוצות, באף מקום לא יודעים מי זה הספונסר של הקבוצה. באף מקום, באף מקום, זה דבר שיש רק בהפועל חיפה. אז עם כל הכבוד לספונסר הזה, ואני לא אזכיר את השם שלו, אז זה בדיוק מלמד על ההסתה. ועוד כאן, אין שום סיבה להסית בהפועל חיפה, אני לא מתעלם משום דבר, זה נכון שלא עשינו את התוצאות הדרושות כדי להגיע לפלייאוף עליון, אבל אנחנו בחצי גמר, אנחנו מתמודדים עם הרבה מאוד דברים, אין לנו שום עניין, בטח לא לי. כשאני אומר לך שיש הסתה, ואני לא פרנואיד, ואני יודע שגם התקשורת לא ממציאה דברים, זאת אומרת, שאם באים והקהל הוא אנטי, אתה יודע, אנחנו לוקחים קבוצות בליגה הזאת, יש קבוצות שמפסידות 5, 6, 7, אז פה יש פער בין מה שקורה לבין האטמוספירה מסביב. הפועל חיפה לא הולך לרדת ליגה, נמצאת בחצי גמר, אז דברים כאלה עושים בשיקול דעת, ואם ספונסר מדבר ככה, אז בעיניי זה לא תקין וחסר אחריות. ונזכיר שהוא לא, רגע, תן לי רק להשלים, שנייה. עשה משהו בנושא. רגע, שנייה, תן לי להשלים. שאלת אותי, בן דור, אז אני אומר, אני אחראי לאמן את הקבוצה הזו. אני רק אומר לך שזה לא תקין. וספונסר הוא לא בעל תפקיד. מה זאת אומרת? ספונסר הוא לא בעל תפקיד. מה זה קשור לדיון? מי אמר שספונסר קובע מה קורה בקבוצה? הוא לא קובע. הוא לא קובע. אבל שספונסר ראשי, שמתנוסס על החולצות שלכם, מדבר כפי שהוא מדבר, וראינו עכשיו את הפוסט, זה אי אפשר לא להסתפק. הוא התייחס לזה בהרחבה, ואנחנו נעשה את העניינים שלנו. אני חושב שעניתי בהרחבה על השאלה שלך, ובואו לא נזכיר את שמו. יאללה, בואו נתקדם. אז יש לי חדשות, גורמים זה חלק מאותם אנשים שבאים לאמצעי התקשורת והם נותנים מידע. בדוק. תראה, אני עברתי כבר הרבה קבוצות. אני יכול להתמודד גם עם זה. לא בעיה, אני יכול להתמודד עם זה. שאלת, חלק מהפרסומים באים מאותם אנשים שמרעילים פה את הקהל, כי יש פה קהל מאוד מאוד איכותי, שנכון, עם כל האכזבה וכו' וכו', עדיין אוהב את הקבוצה, אנחנו נעשה. אני, יואב, שוב, פער גדול מאוד בין מה שאני מדבר עם יואב, לבין הדבר הזה שהם יוצרים. אתה אומר אנשים, אז אתה אומר שזה לא רק אנשים. אמרתי בפירוש... בוא נתקדם, היה משחר, שלמה, בוא נתקדם. שלמה, אתה מקבל ידיעה מהספונסר. לא ידיעה אחר, הרבה ידיעה. בסדר. אז יהיה, בוא נתקדם. שמע, החילופים זה חלק מהמשחק. לפעמים מצליחים, לפעמים לא. אני חושב שהיום, כן, ובנדר תיאר את זה הכי טוב בעולם, אני חושב שבחצי השני, כל מי שנכנס עשה מה שצריך, שיחקנו טוב, זה לא הספיק לניצחון, חבל. כשאתה רואה גם את התיקו של מכבי פתח תקווה, גם את ההפסד של נוף הגליל, גם אתם שיחקתם בביתר, אפשר באמת
לא, אני לא חושב שכשאתה בא לפלייאוף עליון, אז יש סיכויים שאתה יכול להסתבך. והיום עשינו הכל כדי לא להסתבך, ואנחנו נמשיך לעשות כל משחק. ובסופו של דבר, אמרתי, יש מטרה מאוד מאוד חשובה לקבוצה הזאת, חוץ מאשר להישאר בליגה, וזה לא כל קבוצה מגיעה לחצי הגמר, ונעשה כל מה שאפשר כדי שנגיע לשם, בלי מאבקים של תחתית ועם כושר יותר טוב של השחקנים. תשע, אפשר לומר שב-99.9 נשארתם בליגה, אז צריך לקרות פה לא יודע מה כדי שהפועל חיפה לא תישאר. ועם כל זה אולי זה נותן לכם קצת שקט באמת הנקודה הזאת. לפחות אתה יודע, גם אם זה רק נקודה, כן? כי החלטת לגמור היום את הסיפור סופית. נכון, אבל לכן אני אומר, הנקודה הזו היא, קודם כל לא ניצחנו, לא לקחנו נקודות הרבה זמן. והנקודה הזו היא חשובה קודם כל לעצור את ההפסדים. ומצד שני לקדם את עצמנו בטבלה, וזה בהחלט מקדם אותנו מעט, כל נקודה בפלייאוף הזה היא שווה, ונתחיל לאט לאט להתארגן. נעבור לבן. כן, בבקשה. בן, משחק לפחות מנקודת, נכון, מנקודת מבט שלי ושל החבר'ה פה, פשוט משחק מצוין, שפו. איך באמת הסיכום שלך למשחק הזה? אפילו פעולת התקפה מצוינת עשית שם. זה מה שבשביל זה הוא פה, מה? קודם כל, תודה רבה. אני באמת עובד קשה בשביל שהקבוצה כן תצליח. אנחנו רוצים לעשות תוצאות יותר טובות ולקחת נקודות בפלייאוף הזה, ולא, למרות שאתם אומרים שאנחנו נשארנו בליגה, אנחנו לא רוצים להתבטל, להפך, אנחנו רוצים גם להציג יכולת טובה, גם לקחת נקודות, וגם כמובן בשביל להגיע לחצי בכושר טוב, ובאמת גם שם לתת הופעה טובה וגם לעלות שלב. כמו שאמרתם, מחצית ראשונה היינו קצת פחות טובים, פתחנו את המשחק לא מספיק טוב. החילופים והדברים שנאמרו במחצית עשו את השינוי ועשינו מחצית שנייה טובה. ואני מקווה שבאמת ניקח נקודות בפלייאוף הזה. באמת, אתה דיברת על חצי גמר, זה משהו שיושב לכם שבאמת אי אפשר לעשות את הסוויץ' לישון חודש ואז להתעורר במשחק אחד, זה משהו שאתם עובדים עליו כל הזמן שצריכים לדמות עליה כדי להגיע בפיק לחצי גמר. ברור, מי כמוכם יודעים שזה לא הוקוס פוקוס, צריך לבוא ולהיות בכושר טוב ולהציג כדורגל טוב ושכל הקבוצה וכל השחקנים יהיו בפורמה טובה. לשם אנחנו שואפים, אנחנו רוצים להתקדם למרות שזה סוף העונה, אבל להתקדם ממשחק למשחק. בן, אתה שחקן ותיק, היית עובר בכדורגל, אתה רואה מה קורה עם המאמן שלך פה וכל הפרסומים ואיך הקהל קצת מגיב בזה, איך אתם השחקנים? מי שצריך להתעסק בדברים האלה, מתעסק בזה, אנחנו לא מתעסקים בזה. אלישע מכין אותנו מצוין לכל משחק, ואנחנו מאוד אוהבים את הצוות הזה ורוצים באמת בהצלחתו. ובעזרת השם, שיהיו קצת תוצאות טובות, והדברים בכדורגל משתנים ומשתנים מהר. חבר'ה, עוד משהו? תודה רבה. תודה רבה לכם, ופגרה נעימה.